שלום לסבא ולסבתא. אנחנו מדברים עכשיו מהבית שלנו באדיס אבבה, ותקף תשמעו את כל הילדים, איך שהם מספרים לכם על החיים שלהם פה. עכשיו הראשון שידבר זה יהיה החבר שמגר. נו שמגר, יספר משהו. הרופא שיניים נתן לי גשר או פלטה, לא חשוב, אבל אני לא מדבר וכבר נסגר לי הרווח בשיניים הקדמיות. ואבא היום קנה לי קטר כזה שהוא מוציא עשן ומטפטף. הוא נורא נחמד, ולנעמני ואנרי הוא קנה מכוניות משטרה שיש מקום לבטריות שם ולוחצים על כפתור אחד אז זה נוסע קדימה, אז האוטו נוסע קדימה, על כפתור שני האוטו נוסע אחורה. די טוב לי בבית ספר, יש לי חבר אחד ששמו דורון, ובכלל אנחנו בכיתה ד' רק 3 ילדים, אני, שמגר, דורון ועדנה, ילדה אחת. בשבוע שעבר נסענו ללונגנו, זה מקום שיש בו אגם, גרנו באוהל, ישנו בו ועשינו מדורה, ובערב השני אכלנו גם תפוחי אדמה צלויים. נעמני ואנרי חמודים מאוד, ואנרי יודע כבר לדבר קצת אמהרית, אפילו לא קצת, גם הרבה, והוא מאוד רוצה לדבר איתכם. בבקשה שגם ילדי הכיתה ישמעו אותי, ואם גם המורה יכולה, רוני, או מי שרוצה. אז עכשיו אני גמרתי. נו, עכשיו קצת הנרי החמוד מסתכל עלינו בעין עקומה. הוא היום קיבל גם חגורה חדשה בצורה של אור קרוקודיל, ואתמול הוא קיבל מכנסי ג'ינס עם חלוט, ומאחורה כתוב טקסס רנג'ר, והוא עכשיו ממש כמו גבר אמיתי. כמו קאובי. כן, כן, בוא רגע נרי. הנה נעמן רוצה. טוב, אז נעמן, כן, באמת הוא יותר גדול, אז מגיע לו לדבר. עכשיו. אשקדי הפורה, ושמש בזורה, ציפורים מראש כל גג, מבשרות את בואך. ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות. ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות. ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות. מה יהיה מחר במסיבה של ט"ו בשבט בגן? מה תעשו בגן? אתם תטעו עצים? כן. איזה עצים? גדולים או קטנים? קטנים. ומה אחרי זה העצים יגדלו? כן. נו, ואתם תשקו אותם? כן. ותזבלו אותם? כן. כן. איך קוראים לילדים בגן? איך קוראים לילדים בגן? גיט, ו? יוחנן ויועד וירון ויובל לוי ויובל פל ודני קרמל ודני גרינפל צקי וקטי. ואיך קוראים לילדה הצרפתייה בגן? מיקאלה. מיקאלה. ומה יש לכם עוד בגן? יש לכם ברווזים? כן. יש להם שמות לברווזים?
ואיך קוראים לכלבים? לקלפים? לכלבים, איך קוראים? בובי וטולו. מי יותר גדול? בובי יותר אכזרי. יותר אכזרי. וטולו לא כל כך. ואיך הברווזים? הם שקטים? כן, רודפים אחריהם. אתם רודפים אחריהם? לא. מי? מיקאלה וצקי. רודפים אחריהם. איך קוראים לגננת שלכם? אסתר. אתם אוהבים אותה? כן? תגיד כן. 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 עכשיו תספר, מי זה צ'יפו? זה קוף. של מי הקוף? שלנו. שלנו. מה אנחנו נותנים לצ'יפו לאכול? לחם ובננה. ומה עוד? גזר. גם כן, כן. ומה צ'יפו יודע לעשות? לקפוץ. קופץ יפה? כן. נכון. אתה מפחד מצ'יפו? לא. לא, אתה לא מפחד מצ'יפו, בטח. נכון שצ'יפו אוהב ללכת לטייל. נכון. לאן אנחנו הולכים לטייל עם צ'יפו תמיד? לא סיבוב ישר. סיבוב ישר? ישר, אחר כך נמייה ככה ואחר כך נמייה ככה. טוב, יופי. הנה נעמני קצת סיפר לכם. אתם רואים שהוא כבר מדבר לא רע. ככה עדיין לא יכול לנאום בכנסת, אבל פחות או יותר להביע את עצמו, הוא עושה את זה בצורה לא רעה. איך אמא אומרת, יש לו נפש פנימית עמוקה, וזה יבוא במשך הזמן לידי ביטוי. סבתא. עכשיו, הנרי הוא כנראה באמת יהיה נואם רציני, הוא מגלגל בלשון שלו ב-180 מעלות בי בכלל בעיות. בוא רגע נרי, אבא רוצה... אבא ישאל אותך שאלות ואתה תענה, טוב? טוב, אבא ישאל אותך שאלות. לא צריך. הנרי הוא תמיד בהתחלה קצת מתבייש, אבל אחר כך שהוא כבר לא מתבייש, מסתבר שהוא שנון ופיקח כמו שד צעיר, וחכם מאוד כמובן, ואפילו נגד לשונו החדה לאבא שלו, שגם כן יש לשון לא הכי קאה בעולם, לפעמים קשה לעמוד. הוא שולט באמהרית בעיקר בקללות, כמובן שהמורה הרוחני שלו זה אביו, שהחליט שהחינוך החופשי והמתקדם יעזור לבניו בעתיד בפני הקשיים הצפויים לפניהם. הנרי מחייך לנו בצחוק קלה כלילה, ועכשיו אנחנו גם כן נשאל שאלות. ראשית כל הוא יוציא את האצבע מהפה, מפני שהוא לא יוכל לדבר ככה. הנר החמוד, רגע. למה שלא תדבר? תראה, את סבתואלה, אתה זוכר? איך קוראים לסבתא? רגע, איך קוראים לסבתא? הנרי, איך קוראים לסבתא? מיר? הוא יודע, אתם לא צריכים להזכיר לו, רגע אחד. טוב שכל הזמן סבתא וסבא ישמעו איך שהנרי עושה, אז הם יחשבו שזה כלבלב קטן. הנרי, איך אומרים באמהרית לכלוך? גוספה. ואיך אומרים באמהרית כלב? אוסה. ואיך אומרים באמהרית בו? אתה לא זוכר? איך אומרים בוי? איך אומרים לממיתה שתבוא? ני. ני. ואיך אומרים שלום באמהרית, הנרי? נפתלין. ואיך אומרים מה שלומך? תנלו. ואיך אומרים אני לא רוצה? אפלגן. ומה עוד אתה יודע באמהרית? יודע. איך אומרים אוטו? בו. לא, אוטו. מקינה. מקינה. איך אתה אומר, איך קוראים לממיתה שלנו? ירות. ואתה אוהב אותה? לא. למה? ככה. יפה? לא. איזה צבע יש לה? איזה צבע יש לה? כחול. כחול?
שחור. שחור. תגיד, איך אתה אומר לה תמיד? טמבלית. למה? ככה. היא טמבלית באמת, אתה חושב? כן. אבל הזבניה נחמד, נכון? נכון. אתה אוהב את הזבניה? לא. לא? לא. למה? ככה. איך קוראים לו? אתה לא יודע איך קוראים לו? שמגלה. שמגלה באמהרית זה זקן, והזבניה שלנו הוא פשוט מאוד זקן, אבל הוא דווקא בן אדם מאוד טוב ונחמד. אבל הממיתה שלנו היא ההפך. מה הממיתה שלנו? מה יש לך להגיד עליה שם, גרי? סתם פרה. זה באמת לא יפה ככה לדבר. מה העניין? העניין היא שהיא באמת כאילו ירדה מהעצים רק לפני חודש, אבל היא עובדת די קשה, ולנו זה בסך הכל די נוח. שורפת לפעמים קצת את הבגדים. לפעמים ולא קצת. כן, ואנחנו זה, אבל בעזרת השם, הלוואי אופמר גזוקת כל החיים משהו כזה בבית, אז אפשר לוותר על כמה מכונות בבית, ובסכום סמלי שהיא מקבלת לחודש, אין מה להתעונן. $55, לא? כמו שאתם מבינים, הילדים שלנו עוד לא רגילים לעמוד לפני המיקרופון, אבל בחיי יום-יום הם מסתדרים לא רע, והם בהחלט, בהשוואה לילד בקולחוז בגילם, קצת יש להם ניסיון חיים, כן, פחות או יותר רציני. תגיד משהו לסבתא. סבתא, אני אוהב אותך. נגיד לסבתא יחנה. למה? ככה. אבל תגיד גם סבתא, אני אוהב אותך. לא. למה? ככה. למה? ככה. תגיד לסבא, סבא, אילושה. רגע, אתם עוד לא אמרתם בכלל תודה רבה על החבילה. אתמול רן הגיע והביא לנו את החבילה היפה עם הבגדים והסוודרים. רק ראינו שסבא וסבתא קצת שכחו שפה הילדים גדלים על שמרים פלוס, ולכן הכל טיפה קטן להם, מפני שהם באמת כבר גדלו מאוד. אבל נקווה שעוד נוכל להיעזר. שמגר מאוד שמח בספרים ובספר המשחקים. בספר המשחקים, וכבר מותר לגלות, ותודה רבה לכם. הנה, שמגר מודה לכם, באמת זו הייתה חבילה נחמדה מאוד, ושמחנו לה כולנו. שלום. בכלל זה רעיון נחמד מאוד לשלוח טייפים, ואני מקווה שאתם תחזירו לנו גם כן טייפים, ואם לא נוכל לספק אתכם, אז בטייפ החוזר תשאלו שאלות ונוכל להשיב לכם. אצלנו בסך הכל חיים נחמדים, אין מה לדאוג. באמת כל הדאגה היא מיותרת, החיים פה כל כך נוחים וקלים, וכל דבר אפשר להשיג בקלות יותר מאשר בארץ, גם מבחינה של נוחיות בבתי חולים למשל אפילו. עכשיו אני אספר לכם קצת על עצמנו. הדירה שלנו היא מרווחת ביותר, יש לנו דירה נהדרת עם חצר גדולה, דבר שבוודאי לא יהיה בחלקנו בארץ. החיים כאן נכון שהם מאוד לא זולים, הם אפילו יקרים, ובמידה רבה החסכונות שלנו הצטמצמו, ולא רק מפני שרמת החיים מחייבת, אלא המשכורת נשארה עומדת בעינה מאותו זמן שאנחנו באנו, לא חלה שום העלאה. לעומת זה כאן היוקר עולה ועולה. רוב המצרכים הם הרי מצרכי יבוא, והמכס עליהם הולך וגדל מתקופה לתקופה בשיעור שלא יתואר. באמת הגיע כבר הזמן לעשות שם משהו. הילדים נחמדים. שמגר באמת גורם לנו נחת מרובה, הוא תלמיד טוב, הוא ילד נוח והוא נעים, אוהבים אותו, ואני אפילו במידה רבה גאה בו. יש לו מהירות מחשבה. אני אספר לכם על מקרה שאירע לפני ימים אחדים בבית הספר.